פונצ'י סלאם. מה תרצי להיות כשתהיי גדולה? בין גיל 3-5 רציתי להיות פיל. בין 6-7 רציתי להיות שחקנית כדורגל. בין 7-9 שדרגתי קצת את החלום הזה, רציתי להיות שחקנית כדורגל שתתחפש לבן, תיכנס לנבחרת ישראל, תפקיע גול שתכניס את הנבחרת למונדיאל בפעם הראשונה מאז 1970, ואז אחשוף את זהותי האמיתית כבת, ואז בנות יוכלו לשחק כדורגל איפה שהן רוצות. בגיל 10 הייתה תקופה קצרה שרציתי להיות מריצה מהמרודים. ובגיל 13 החלטתי שאני רוצה להיות מורה. עכשיו, השאלה הברורה שעולה במהרה בדרך כלל היא למה? אז אני רוצה להבהיר או לנסח איזו הגדרה, פשוט כבר כמה זמן שאני מנסה להסביר איך זה להיות מורה, וזה קשה. זה קשה כי המסקנה הראשונה שלי בנושא היא שזה תלוי ביום. יש ימים שקמים ולהיות מורה זה לחיות את החלום, לגרום לכל יעלום בלתי מלוטש לזרוח בכל כוח, בהחלטה. אני נכנסת לכיתה ויוצאת לריקוד משותף עם התלמידים שלי למנגינת שמואל ב' פרק ח'. צוללים אל שכבות של זמן דרך מילים נשכחות ויש ימים, איך לומר, פחות. כשאני אומרת פחות, אני מתכוונת לכך שאין גבול למה שעלול לקרות בזמן שיעור. נגיד, תלמיד מעיף כיסא, כי אחר אמר שאימא שלו... או תלמידה שפורצת בבכי ויוצאת מהכיתה בסערה אחריה כל הבנות וחבורה, או תלמיד שמרגיש שממש באמצע דיון על קינת דוד, זה בדיוק הזמן המתאים להרים את היד ולהגיד, המורה, את וחבר שלך. וגם אני לא תמיד קמה על אותו הצד. לפעמים אני בונה מערך שיעור מפואר, טכנולוגיה, אידיאולוגיה, מתודולוגיה, יצירה, ויש ימים איך לומר, זה בא לי, מה זה רע? מעשנת בשרשרת מול המחשב, פשוט כי לפעמים אני נשברת מלפתוח ככה את הלב, באמונה עיוורת, הם יורקים, ואני בוחרת לאהוב בחזרה, להיות מורה זה לדעת שאהבה באמת משנה. כי ראינו. ראינו עיניים של תלמיד משתנות, ראינו הבנות נופלות כמו הסימון, ראיתי תלמיד ששונא לקרוא ובסוף ביקש ממני עותק של הזקן בן המאה שברח מהחלון, ראיתי תלמידה שותקת במשך 4 חודשים. היא הסבירה לי שהיא לא מוכנה לדבר מול אנשים רק כדי לעלות מול כל הכיתה בשיעור דיבייט, כאילו כלום לתת את הנאום הכי יפה ששמעתם בחיים שלכם. וכשהיא סיימה, כולם מחאו כפיים של התרגשות אמיתית, והיא עמדה שם ובכת, השפילה עיניים עם חיוך שאי אפשר לזייף מרוב שהוא גדול. להיות מורה זה להיות תלמידה לפני הכל. התלמידה שהייתי במחששה, מכנסיים קצרים, מחפשת איך למרוד במורים, זה ללמוד מהתלמידים שלי, לדעת שהם עשירים בידע שאין לי, פשוט להיות בעמדה תמידית של למידה, כדי תמיד להשתפר, כדי ששיעור הבא יעניין אותם יותר. להיות מורה זה לדעת שדווקא יכולתי להרוויח יפה. זה להתרגש כשיש קפה מגורען בחדר מורים. זה לשמוע שהמערכת קפאה על השמרים שהיא חסרה ואיומה, לשמוע שבגדול אני זו שאשמה בכל מה שרע, זה לרצות לקחת אחריות על החברה, אבל גם לרצות נורא שתהיה מחר שביתה. או שלג. אבל היתרון הכי גדול של המקצוע זה שהוא הופך אותי לאדם יותר טוב. פשוט כי אני מתאמנת באופן יומיומי בלאהוב, והתלמידים בתמורה מעמידים לי מראה ענקית מול הפנים, הם מבינים עוד לפניי אם יהיה קטסטרופה או מהמם, אם מעניין לי, אם משעמם, או אם טוב לי, או רע לי, או מה, ולפעמים, כשאת מורה, יש רגעים קסומים קסומים, את מרימה מבט מתוך הסערה, ופתאום כל אחד ואחת זורחים, יהלום, והכיתה כולה מוארת באדום וכחול וירוק וכתום. אז נכון, להיות מורה זה די תלוי ביום, בגדול אנחנו לא חשובות והמשכורות מעליבות, המערכת חולה, אבל בימים כאלו
להיות מורה זה בדיוק מה שאני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה.